לראש הממשלה ולממשלה. אני מבינה את ראש הממשלה, כולם על הראש שלו. כולם באים אליו בטענות, כולם רוצים שהוא ייקח אחריות, כולם וכולם שמים אותו על המנגל כל היום. אז מה? אתה ראש ממשלה, אתה מבוגר אחראי, קח אוויר, ואל תרד לזירה הזאת של הריב הזה. לא באמצעות הודעות שלך ולא באמצעות הודעות של אחרים, ואני גם אגיד לך למה. עם כל הכבוד, מבחינתי ראש ממשלה בזמן מלחמה הוא המבוגר האחראי. המבוגר האחראי. ותאמינו לי שאנחנו לא, אין פה אנשים רפי שכל. את כל מה שהציבור שואל, גם אנחנו שואלים. על השבק, על המן, על הראש הזה, על פה, איך יכול להיות, ואיך, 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 אלף שאלות של ואיך. שום שאלה לא תישאל בזמן המלחמה. גם בוועדת חוץ וביטחון, אנחנו נזהרים, ושלא תבינו, שאף אחד לא יחשוב. אני אוספת עדויות, אני אוספת חומרים, אני בעצמי, כי אני גם בזמן אמת התרעתי כל מיני התראות. אז מה? אבל מי אני? אדוני ראש הממשלה, אני לא עכשיו אומרת, אמרתי, אמרתי, אמרנו, אמרו לנו, נסמכנו. לא מעניין, אתה לא יורד לזירה הזאת של אתה מתחיל לשמור, אני בסדר, הייתי ככה, אמרו לי ככה, זה השפיע, לא השפיע, לא מתאים. בזמן מלחמה יש לנו אחריות וגם לראש ממשלה יש אחריות. ולראש הממשלה יש אחריות להיות מבוגר אחראי. זה לא אומר שביום מן הימים נדון ונחקור ונתהה בדבר הזה. אנחנו נעשה את הכל, אבל עכשיו? כשהחיילים שלנו בחזית, שקט דממה מגזרת ראש הממשלה ויועציו ומקיפיו וגורם בכיר כזה וגורם בכיר כזה. לא רלוונטי. אנחנו רוצים פה שקט כדי להצליח לנצח את המלחמה הזו.